טוב, בסרטון שלהם אני הולך לחשוף כמה כסף הזבזתי על כלי שורה מהרגע שפתחתי את הערוץ. ובגלל שהרבה מכם אומרים לי להפסיק עם זה ושזה מיותר לבזבז כזה הרבה כסף, בסוף הסרטון אני הולך לחשוף כמה אני מרוויח מהערוץ עצמו. מזכיר לכם שאני מנסה להגיע ל-300,000 סאבים עד סוף השנה, אז אם אתם עוד לא רשומים תירשמו. ויאללה, בוא נתחיל בסרטון. טוב, אז כמו שאתם רואים עכשיו, זו הקנייה הראשונה שלי אי פעם בכלי שורה. בינואר 2017, אני לא זוכר שקניתי שם משהו, אני נשבע קורק, אני רוצה לבדוק את זה. איפה פה ינואר 2017? גיד זה? אוי, 4 בפברואר. 14 בינואר, זה חייב להיות איפשהו פה. איפה פה קניתי? הצעה ב-40 שקל. ב-19 בינואר. אוקיי, אני יודע את התאריך המדויק עכשיו. זה 14 לינואר, וזה 21 בינואר, אשכרה. קניתי הצעה בקלאש רויאל בלי קשר לסרטון. זה אירוע חריג מאוד מה שקרה כאן עכשיו. טוב, אז בואו נכתוב פה 40, ובואו נראה מה ההוצאה הבאה שלנו. יש פה רק ברול סטארס כרגע. רמבל סטאר קצת, עוד ברול סטארס. ראש וורס, אלוהים יודע למה קניתי שם משהו. ואני באמת לא קניתי שום דבר בקלאש רויאל עד 2019. 8 לנובמבר 2019, קניתי שם שתי הצעות, אחת ב-70 שקל ואחת ב-18, אז בואו נוסיף את זה קודם. 70. 18, בינתיים אנחנו עומדים על 128 שקלים. עכשיו, איפה זה היה? נראה לי שזה היה בסרטון הזה שעשיתי סרטון שאני חוזר לקלאש רויאל. קניתי שם תיבות כאילו, זה הקטע שלי? כן, ב-10 בנובמבר, אז אשכרה. קניתי את זה באמת יומיים לפני שהעליתי את הסרטון. הנה, קניתי פה את ההצעה, וזה באמת, בתכלס הייתה הפעם הראשונה שקניתי בקלאש רויאל בכסף. אני באמת לא זוכר את הפעם שהייתה ב-2017, אין לי מושג מה זה היה. אבל בסרטון הזה אני חשבתי בוודאות, זו הפעם הראשונה שאני מוציא כסף על המשחק הזה. טוב, בוא נמשיך. בינתיים רק ברול סטארס. והנה, חזרתי אחרי חצי שנה, משהו כזה, ב-2020, וקניתי פה עוד מלא הצעות, וזה היה בסרטון הזה. אני כבר יודע את זה, זה היה בסרטון הזה. כן, 7 במרץ, הגיוני, הגיוני מאוד. קיצר, בואו נתחיל להוסיף את כל מה שבזבזתי. יש לנו פה 3018, אין לי מושג מה זה היה, אבל סבבה, בוא נכתוב 3018. ועוד 70. אוקיי, יש לנו פה 252 בינתיים. וזה לא הרבה, יחסית לברולסטארס, בנקודה הזאת נראה לי כבר הייתי באיזה 2000 בברולסטארס. אבל זה עוד לא הכל, זה לא הזמן שאני באמת התחלתי להוציא בו כסף כמו מטורף. בואו נמשיך עוד, קניתי פה במשחקים באמת מוזרים, אני לא יודע מה אני עושה עם החיים שלי. נגלגל, נגלגל, נגלגל. פה עשיתי הפסקה באמת גדולה עם הקלאש רויאל, והנה עכשיו אנחנו מגיעים לאפריל 2021, וואט דה פאק. עוד לא הגענו לתקופה שלפני חודש-חודשיים שבה באמת התחלתי להוציא את הכסף הגדול, אבל יש לנו פה באפריל 2021, בטח עוד איזה שטות שעשיתי על קלאש רויאל, אבל בואו נוסיף פה 18, 36. ועוד 54. בינתיים יש לנו 360 שקלים. חודש אחרי זה עוד 18. באטל פאס, אתם יודעים, בצ'ילינג כזה, בצ'ילינג. סך הכל באטל פאס. עוד 3 חודשים אחרי זה. הצעה ב-26 שקלים חדשים. אנחנו כבר על 400 שקל. פה אני פשוט קניתי כל חודשיים הצעה, אני לא יודע מה עובר עליי, אבל אוקיי. באוקטובר 27 עוד 90 שקל, זה מעניין. זה מעניין, לא שקר. ואז בנובמבר התחלתי להתפרע, נראה לי. משהו תקף אותי, בוודאות משהו תקף אותי. רגע, יש פה 180 שקל, אני חייב לבדוק מה זה. פשוט ילך לחדש ביותר, כי זה ממש לפני כמה חודשים. בנובמבר, מה קניתי בנובמבר? רגע, זה היה אשכרה הסרטון הזה כבר? כן, זה הסרטון הזה שבו התחלתי באמת לחזור לקלאש רויאל. אני לא זכרתי שזה היה בנובמבר. וואו, הייתי בטוח שזה ממש תחילת ינואר אשכרה. זה עבר מהר בטירוף, כל הסריה הזאת של הסרטונים לאחרונה. אוקיי, אוקיי, אז פה התחיל הכסף הגדול, מפה. יש לנו את הסרטון הזה, את הסרטון הזה, את הסרטון... קיצר, מפה התחלתי לבזבז כסף. בואו נתחיל לחשב כמה בזבזתי כאן. יש לנו פה 11, יש לנו פה 26, יש לנו פה 36, יש לנו פה 18, יש לנו פה 180 אחי. ועוברים לדצמבר 18, עוד 18. בינתיים יש לנו כבר 780 שקל, ועכשיו דצמבר 23, יש לנו פה גם עוד איזה סרט של מלא הצעות, זה היה הסרטון שבזבזתי בו. יותר מ-500 שקל על הצעות בקלאש רויאל, אז בואו נחשב את זה. 18, 36, 70, 180, אשכרה, קניתי פה את כל הצעות שהיו בחנות. 260, ואנחנו עומדים כרגע על 1347 שקלים חדשים, ואנחנו כבר בינואר. בואו נמשיך. 18, עוד 18, עוד 18, וזהו. הגענו כבר לפברואר, זה בתכלס אתמול, שעשיתי לייב וקניתי את הבטל פאס. אז סך הכל בזבזתי על קלאש רויאל 1401 שקלים. הקטע הוא שאני לא יודע אם להחשיב את כל הכסף שהוצאתי בגלל קלאש רויאל. כמו נגיד, הסרטון הזה שתרמתי לאו-ג'יי איזה 300 שקל, הסרטון הזה, שאני לא אגיד לכם כמה הפסדתי בו, אם בכלל הפסדתי, שהתערבתי עם יוטיוברים על כסף בגלל קלאש רויאל. ובנוסף, הלייב טורניר שעשיתי ממש אתמול עם 80 דולר פרסים, אז אני לא יודע אם להחשיב את כל הדברים האלה. אם אני מחשיב אותם, אני בכיף עובר את ה-2000, אבל בוא נגיד שלא נחשיב אותם, סבבה? כל הכסף שהוצאתי נטו במשחק על הצעות, יהלומים והכל, זה 1400 שקל. זה נראה לי קצת יותר מחצי ממה שהוצאתי על הברול סטארס. בוא נבדוק רגע. יש פה את הסרטון שחישבתי בדיוק כמה הוצאתי בברול סטארס. הנה, זה יצא 2764 שקל. זה טיפה יותר מחצי. וואלה מעניין, וואלה מעניין באמת. מי יודע אם אני אמשיך עם הקלאש רויאל השנה הרבה, יש מצב שאני באמת אעבור את זה אפילו. למרות שזה סכום מטורף, אשכרה 3000 שקל על ברול סטארס. בוא נראה כמה זה ביחד. זה ועוד 2764. בוא נראה. סך הכל הוצאתי על בולסטרס וקלאש רויאל 4,165 שקלים. אני לא אשקר שזה מטורף, אני לא אשקר שזה באמת מלא כסף, אבל מה שכן אני יכול להבטיח לכם שהחזרתי את הכסף הזה, זה מה שבטוח. אני הולך להראות לכם עכשיו משהו שאף יוטיובר לא מראה, סרטון שהרווחתי עליו הכי הרבה כסף אי פעם בערוץ. לא מבין שאני עושה את זה, אבל בואו תראו. יש סרטון אחד שעשיתי ממנו כמות כסף לא נורמלית, אני בעצמי לא יודע איך. זה סרטון שכבר לא נמצא בערוץ, אני הייתי חייב למחוק אותו, ועשיתי סרטון שמסביר בדיוק למה, אבל מהסרטון הזה עשיתי 1,000 דולר אשכרה. זה אשכרה מחזיר לי את כל מה שבזבזתי על בולסטרס. סרטון אחד של בולסטרס מחזיר לי הכל. אני יודע שזה
נשמע הזוי, אבל באמת בסת, הסרטון הזה היה על 800,000 צפיות והייתי חייב להוריד אותו. עברה שנה מאז, אני חושב שהוא היה יכול להיות גם על מיליון בכיף. אז וואלה בסה, אבל כן. טוב, התחלתי משחק, אני רוצה לדבר איתכם. קודם כל אני רוצה להגיד לכם ש... אוו, שיט אחי. רגע, פגעתי, נכון? פגעתי. פגעתי. אוי, לא. לא טוב בכלל. טוב בכלל. יצר, קודם כל אני רוצה להבהיר שאני מבזבז כזה הרבה כסף על משחקים נטו כי יש לי איך להחזיר את זה. הראיתי לכם עכשיו שסרטון אחד החזיר לי את כל מה שבזבזתי על ברול סטארס. אתם יכולים לנחש על קלאש רויאל זה אותו דבר בערך. וואו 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 וואו. אולי הכסף חוזר אבל הסקיל לא אחי. ברגע שהסקיל נעלם זהו. אשכרה נעלם לי הסקיל, את זה אני לא יכול להחזיר, אני לא צוחק. וואו שיט, מה זה המהפך הזה אחי. נו טוב, אני בהלם, הסקיל חזר נראה לי. הסקיל חזר! איתי, רציתי להגיד לכם שגם אם זה נראה לכם מובן מאליו שאני פשוט זורק את הכסף שלי על סרטונים, זה באמת לא ככה, זה לא מובן מאליו בכלל שאני מגיע למצב שאני אשכרה יכול לבזבז כסף על משחק שאני אוהב ואחרי זה גם להחזיר אותו, ובכללי פשוט כל הקטע הזה של היוטיוב, כאילו שתהיו בעניין, שאני לא יודע איפה הייתי עכשיו בחיים אם לא היה לי את היוטיוב, אם לא היה לי אתכם. אני באמת חושב על זה הרבה פעמים שאשכרה עשיתי משהו גדול עם החיים שלי בגיל יחסית צעיר, ובגלל זה כל כך חשוב לי לא לזרוק את זה לפח, את מה שעשיתי. כאילו כמה אנשים כבר יש שאשכרה יש להם את הדבר הזה בידיים? אין הרבה כאלה. ואין לכם מושג כמה אני באמת מעריך את זה, אומר לכם את האמת. יש לי הרבה מה להגיד על זה, אבל הראש לי חלול ברגעים האלה שאני צריך לדבר אליכם מהלב. אתם יכולים להסתכל אם תשימו לב כל פעם שיש קאט, כמה זמן עבר בטיימר של המשחק, ואז תבינו כמה זמן לוקח לי לחשוב על המשפט הבא שאני רוצה לומר. אתם יכולים לראות את זה תמיד, גם בסרטונים של הפורטנייט, אתם יכולים לראות בטיימר של הזמן, תמיד כמה זמן יש בין כל קאט, כי עובר הרבה זמן. הרבה זמן עד שאני מוצא מה להגיד. אומי גוד, כמה 15 אחי, נדר נדר. היה לי פליי גדול יחסית. אוי. אוי, התכוונתי לשים פריז, נדר. מה עשיתי עכשיו? מה עשיתי עכשיו? לא. לא. מי מנצח את זה? הולך לשים לי גובלין ברל, הולך לשים... יש לו פשוט מירור להכל, שמו, זה לא היה... זה היה הפסד מיותר עכשיו, זה היה הפסד מיותר. אבל, זה בגלל שאני מתרגש. מה אופס, אמא שלך אמרה אופס מתי שיולידה אותך, היה מטומטם. קיצר, יש לי הרבה מה להגיד, אבל באמת שלא עולה לי לראש, אני רוצה לדבר מהלב. הפואנטה היא שאני באמת מעריך אתכם, ואני לא לוקח שום דבר ממה שקורה כאן כמובן מאליו. ואני רק רוצה להמשיך בשנה הזאת, גם כשאני בקרוב מתגייס לצבא. אני כן רוצה להמשיך ביוטיוב, אני לא יודע איך אני אעשה את זה, אבל זה באמת חשוב לי, שתהיו בעניין. וזהו, אני אוהב אתכם, מקווה שנהנתם מהסרטון. מן הסתם, אחרי מה שאמרתי עכשיו, אתם חייבים להירשם לערוץ כדי לעזור לי בזה. הצבתי לעצמי מטרה להגיע ל-300,000 סאבים עד סוף השנה, אני יודע שזה קשה שאין טרנדים. אני לא יודע אם זה אפשרי, אבל הרבה יותר לפעול כשיש מטרה מול העיניים, אז תירשמו ותעזרו לי בזה. וכל מי שגאה לכאן תכתבו בתגובות אשטג מטרה, אני אתן לב לכולם. ובקשה האחרונה, אם מפיע לכם פרסומת אחרי הסרטון הזה, אל תדלגו עליה, תעזרו לי לשבור את עצמי מהסרטון שהראיתי לכם. יאללה, אני אראה אתכם בסרטון הבא, יאללה ביי.